אז הנה טיפה דברים שאם אתם רוצים להשיג דרקון אוויר במשחק הזה, קבלו. אז דרקוני האוויר אין להם הרבה חיים, והאש שלהם לא כל כך חזקה, לדרקון ספציפי על מים, אבל הם עפים מהר טילים. תסתכלו את זה. דרקוני האוויר, האש שלהם לא כזו חזקה כמו שאמרתי, אבל נמשכת ממש ל6 שניות. תספרו, אבל זה נגמר, כי זה 6 שניות. ובעיקרון זהו, זה היה כל המדריך הקצר ברמות מוץ. אבל שימו סאב, לייק, סטפו או משהו אם איזה מישהו רוצה להשיג דרקון אוויר. ותכלס זה היה הסרטון הקצר מאוד להיום, אז יאללה ביי.